ראש הממשלה, אנחנו רואים לפי הסקרים שכרגע אין ממשלה שתוכל להקים אחרי הבחירות, אז א', איך אתה מתכוון להקים ממשלה אחרי הבחירות, ושאלה שנייה, אם אולי תשענה למשותפת כדי לעשות את הממשלה, כדי להקים את הממשלה הזאת. זה יהיה מאוד קשה לשכנע אותי שאנחנו לא נדע להקים ממשלה, כי הקמנו ממשלה. והקמנו ממשלה, אני מדבר איתך עכשיו בתור ראש הממשלה, אז כנראה אנחנו יודעים להקים ממשלות, ואתה יודע מה, הקמנו ממשלה במה שנראה כמו תנאים גרועים בהרבה ממה שיהיו לנו אחרי הבחירות הקרובות. זה, אז הדבר הראשון, אם צריך יהיה להקים ממשלה, להקים ממשלה. לגבי הכל השאלה של האיך ומי יהיה ואיזה חלקים, אני חוסך גם את השאלות הבאות ואומר מראש, אם למישהו יש את תוצאות האמת, אני אשמח להסביר לו איך מרכיבים ממשלה, אם אין לכם את תוצאות האמת, נדבר אחר. בכל זאת לגבי המשותפת? אני אומר שוב, אנחנו, תראה, המשותפת לא תהיה בממשלה כי המשותפת לא רוצה להיות בממשלה להישען אלף פעם, אז אני אומר, אבל אני אומר שוב, דברו איתנו אחר כך.